אנחנו כל הופעה מזכירים שהחיים קצרים, אז כדאי לעשות כמה שיותר שטויות, שיהיה פחות על דברים, על מה להתחרט אחר כך, ופשוט לשמוח בצורה פסיכית ככה, מהר מהר, כל הזמן. אז יש לכם עוד כמה שירים בשביל לעשות את זה. ואנחנו עוברים אל הזקנה של הכפר ששרה ללוחם בשם קצ'ור קהן, שישוב בשלום מהקרב. גייסנו כלי נשק הונגרי נוסף, את הטארו גאטו. זה היה לבלמן.